מה היה קורה אם פשוט היינו נפגשים, בלי תיוגים, בלי הנחות ובלי דעות קדומות. 20 אנשים ונשים עם מוגבלויות גלויות ושקופות השתתפו בסדרת הרשת המרגשת עכשיו תורי. בכל פרק הם יצאו למסע ויגלו אל מול המצלמות עוד קצת על עצמם ועל האחר. ישאלו שאלות, ישברו סטיגמות ויבנו קשרים עבור כולנו. ברוכים הבאים לעכשיו תורי. התחלנו. אפשר להתחיל. דפקת כניסה. רצית כניסה. חבל שאין פה את המוזיקה של משימה בלתי אפשרית, זה מתאים בכניסה שלי. אני ראפר, כותב, מלחין, מפיק ויזם. באתי לפה קצת סקרנית, ככה לראות איזה אנשים יגיעו. אני אוהבת להכיר אנשים חדשים, זה תמיד משהו שהוא נחמד. נולדתי בחור רגיל לחלוטין, בלי מגבלה כלשהי. בגיל 18 עברתי תאונת דרכים מאוד קשה. חבר שלי נסע ברכב, הוא פשוט איבד שליטה. הרכב התהפך, כולנו עפנו מהרכב, אחד נהרג, הפכתי להיות מרותק לכיסא גלגלים. אתה פחות יוצא מהבית? לצערי כן, לדאבוני כן. למה? מכל מיני סיבות, מפני שהחברים שלי, אתה יודע, כל אחד בחיים שלו, זה כזה, כל אחד עובד, אנשים כבר נשואים עם ילדים, אז כל פעם שאני רוצה כאילו להיפגש איתם, זה אני לא יכול, אני עם האישה, אני לא יכול, אני עובד, אז כאילו, אני יוצא, אבל אני יוצא ולבד, כאילו זה מבאס, כמה אפשר להיות לבד. מתוקף הבדידות, קרה לי הדבר ההפוך, הפכתי להיות מאוד אוהב אדם, והבנתי שבני האדם זה היצירה הכי יפה שהקדוש ברוך הוא ברא. כאילו, איך כזה חברות שלי אמרו לי, ממך לא ציפינו. ידעת מראש כאילו שנראה על כיסא גלגלים? כאילו לפני שפגשת אותו? עבדתי באולפנה, הייתי מדריכה. אחת הבנות, בוגרת של האולפנה, ראתה אותי, ובסוף השבת ניגשה אליי, ושאלה אותי אם אני פנויה, שיש לה מישהו להציע לי. היא שלחה לי את זה בהודעת אס-אמס, ובסוף כזה, אני אומרת, כפרט שולי לכתוב בהודעת אס-אמס, היא כותבת לי שאותו בחור מרותק לכיסא גלגלים. אני אומר, אחד האתגרים הכי קשים לדעתי בתור אדם על כיסא גלגלים, זה למצוא את האישה, את הזוגיות. על אף המגבלה שלו, יש לו זוגיות שהיא מהמקום הבריא, זאת אומרת, הוא עם מישהי שאין לה מגבלה, כאשר החברים שלי, שאני מכיר, והם לא עושים את זה ממקום רע, טוענים שאני יכול להיות רק עם מישהי שיש לה מגבלה, ועל זה אני מאוד מאוד מוחה, כי אני חושב שמה שגורם לאנשים להתחבר זה לא המשותף בגוף, אלא המשותף בנשמה ובנפש שלהם. אני לא חושב שבגלל שאני נכה, אני יכול וצריך להיות רק עם מישהי שהיא נכה, אתה מבין? בשביל להיות שלם ממה שאתה עושה, זה תלוי ממש בך. תלוי בך איך אתה מקבל ורואה את הכיסא גלגלים. כביכול מבחינתם הייתי צריכה להביא מישהו טוב יותר. הרבה פעמים התייחסו אליי בגלל המגבלה שלי, כאילו יש לי בעצם איזושהי לקות שכלית. היו מדברים למי שלידי ולא אליי. כשהייתי קטנה זה מאוד הפריע לי. והיו מסתכלים עליי ברחוב, אז הייתי צועקת להם, אתם רוצים פוסטר? אתם רוצים חתימה? כזה. זה לא מדליקה. אחת הנשים שנורא רציתי, ואני לא... היום היא אימא לילדים, והתחתנה ברוך השם והכל, אני זוכר שהיא באה ושאלה אותי, איך נסתדר, איך נבלה, איך נעשה את הדברים שכל זוג עושה. ואז אמרתי לה, תקשיבי, כשאוהבים מסתדרים, כאילו אני לא רואה באיזה סרט. כשיש אהבה, לא רואים את המגבלות. איך מעניין אותי איך הילדים שלך, נגיד... תמיד נורא פחדתי שהם התביישו בזה, שהם כאילו, נגיד, לא רצו להיות לידי, או כאילו, הפחדו שהחברים שלהם יצחקו עליהם. אבל לא, אין דבר כזה. ולא... הם כאילו מחפשים שאני אהיה איתם, הם רוצים שאני אהיה איתם. והם נורא מתגאים בי, כאילו, הם מספרים עליי סיפורים בבית ספר, הם מספרים למורות ולחברים. ואני מאמין שאהבה זה הדרך שלי להוריד את העטיפה הזו ממני ולהראות
את הנוף שבי, כלומר את כל הטוב שבי. תן לנו איזה ראפ על מה שדיברנו. אני רוב הזמן בבית, ומזה אני פגוע לו, רגוע לו, שותק, לא דופק חשבון, מניסיון, יהיה הראשון שדובר אמת, חברה לא נותנת מקום לביצוי צעד לא שגוי. אם במטרות התמיד, את הכל אני אשיג. מישהו שנולד עם איזושהי מגבלה פיזית, או באיזשהו שלב בחיים נקלע לסיטואציה, מה שנקרא, הוא רוצה לחיות את החיים שלו כמו כולם. מה שמאפיין אותו זה באמת מי שהוא, האישיות שלו, ולא הרגל, הכיסא, הקביים, ההליכון. אני משוכנע שאני אהיה בן זוג נהדר לאחת שתזכה בי, לא פחות מזה. באמת, אני משוכנע בזה. העטיפה שאנחנו חיים בה, המוגבלות, זה מה שהופך אותנו למי שאנחנו וליותר שלמים. כי אין דבר יותר חזק מהפגמים שבך.